ערב טוב לכולם, אנחנו מאוד שמחים שאתם איתנו הערב כאן ומצאתם את הזמן בזמנים הלא פשוטים האלה להיות איתנו ולהשקיע בעצמכם ובמשפחות שלכם מבחינת הידע והרפואה. אני יואב יחזקאלי, אני מומחה ברפואה פנימית ובמינהל רפואי, כיהנתי בתפקידי ניהול במערכת הבריאות ואני גם מרצה לניהול מצבי חירום ואסון באוניברסיטת תל אביב, מה שמתחבר אולי לימים האלה, אבל זה לא העניין שלנו היום. היום אנחנו בנושא של הפרעות קשב בימי הקורונה, וכיצד ניתן לסייע לילדים ומבוגרים להתמודד עם המצב הלא פשוט הזה שאנחנו נמצאים בו היום, הרבה יותר בבית, בלי מסגרות שמתפקדות, כיצד לצלוח את התקופה הזאת בצורה הטובה ביותר האפשרית. אז אני שמח שנמצא איתנו הערב, אני אציג את המרצה שלנו הערב, דוקטור חגי מעוז, הוא מומחה בפסיכיאטריה ובפסיכיאטריה של נוער וילדים, מנהל מחלקה במרכז הרפואי שלוותה משירותי בריאות כללית. דוקטור מעוז, בבקשה. דוקטור מעוז, אתה תוכל להתחבר? מצוין. גם במצלמה. ערב טוב. ערב טוב. אז קודם כל תודה רבה, תודה לכל מי שהצטרף, ואני מבין שיש רבים כאלה, אז תודה לך ותודה לכולם. אני חשבתי בהתחלה על זה שבאמת הרבה מאוד אנשים נרשמו להרצאה הקצרה הזאת היום, ובהתחלה המחשבה הראשונה שלי הייתה שאנשים נמצאים הרבה שעות בבית וכנראה מאוד מאוד משועממים, וכל תוכן שרק יבוא הם כבר מסכימים, אבל דקה אחר כך חשבתי שבעצם כנראה שהדבר הזה הוא גם מעיד על זה שבאמת יש הרבה אנשים שהדבר הזה גורם להם למצוקה לא קטנה, ושההתמודדות הזאת עם כל היציאה מהשגרה שכל כך חשובה כשמדברים על הפרעות קשב, תכף נדבר על זה, היציאה מהשגרה והכניסה לתוך הבית וההתמודדות עם כל הדברים החדשים ביחד עם כמובן הסטרס שכולנו נמצאים בו בימים האלה, היא כנראה התמודדות באמת באמת לא פשוטה להרבה אנשים. אז קודם כל אני שמח לתת קצת את הדברים שלי יש להגיד, ואני מקווה שזה גם יעזור למי שמאזין או צופה, וגם אשמח לענות על שאלות בסוף ההרצאה. אז אנחנו נדבר קצת על הפרעת קשב, ואני אגיד בכמה מילים מה נעשה, נדבר מאוד מאוד בקצרה ועל קצה המזלג באופן כללי על הפרעת קשב בילדים ובמבוגרים, אני לא כל כך יודע מי כל המאזינים, אז אני אנסה לאסוף באמת את הידע הראשוני כדי שיהיה לנו, שנדע בכלל על מה אנחנו מדברים, על הטיפולים השונים בהפרעת קשב גם על קצה המזלג, קצת על הפרעות נלוות, כי הפרעת קשב היא הפרעה שברוב המקרים באים ביחד איתה עוד דברים והיא לא מבודדת לבד, ואז נקדיש בערך מחצית מהזמן לדיבור על איך מתמודדים עם הפרעת קשב היום ומה ההשלכות של כל מה שקורה עכשיו בימים האחרונים על ההתמודדות עם הפרעת קשב וכמה הצעות ודרכים שאני חשבתי עליהן. אז קודם כל הגדרות, אני אגיד שהפרעת קשב היא הפרעה שרשומה בספר שנקרא DSM, למי שמכיר, שהוא ספר הבחנות גדול, ולהפרעת קשב בעצם יש קריטריונים. רבים מכם מכירים כל מיני מבחנים כאלה, טובה ומוקסו ו-BRC וכו' וכו' וכו'. בסופו של דבר, הפרעת קשב היא הפרעה שיש לה קריטריונים, 9 קריטריונים מזן אחד, 9 קריטריונים מזן אחר, וילד או מבוגר שממלא על 6 מתוך 9 של הקריטריונים האלה, בעצם מאובחן כסובל מהפרעת קשב. אז מה זה אומר הקריטריונים האלה? צד אחד של ההפרעה הוא צד של מה שנקרא inattention או בעברית קושי בקשב או חוסר קשב. כמה דברים שהם נכונים לכל יום, אבל אני אתן קצת הדגשים של היום. אז ילד או מבוגר עם הפרעת קשב, לעתים קרובות לא מקדיש תשומת לב לפרטים, עושים שגיאות טיפשיות, אתם מכירים את זה במבחנים של חוסר תשומת לב וכו', בעבודה, בפעילויות אחרות, שבאמת בעיקר חוסר תשומת לב, קושי לשמור על קשב למשך זמן, בין אם זה במטלות, תחשבו מטלות בהקשר התפתחותי, אם זה במטלות של ילדים ובני נוער, אז הרבה פעמים מדובר כמובן על מטלות של בית ספר, אבל לא רק, זה יכול להיות בוודאי במבוגרים מטלות שקשורות לעבודה, אבל כל מיני מטלות שגם קשורות לבית, משחקי קופסה וכו' וכו'. ילדים או מבוגרים שהרבה פעמים כשהם מרוכזים במשהו, אז הם נראים כאילו שהם לא מקשיבים, זה לא כאילו, הם באמת מתקשים להקשיב.
שהם מרוכזים במשהו אחד. ילד או בן אדם שלעיתים קרובות קשה לו לעקוב אחרי הוראות, קשה לו להשלים מטלות, למשל עבודות בבית ספר וכולי, עבודות בעבודה, ואנשים, אולי אחד המאפיינים המאוד מאוד גדולים, שקשה להם מאוד להתארגן. קושי בהתארגנות, רואים את זה בבוקר, החל מלהתלבש בבוקר ולעשות את כל ההתארגנות בבית ספר, או בצד השני של היום, בשעות המקלחת וכולי, אבל צריך לחשוב גם בגילאים יותר מבוגרים, שבהם התארגנות הבוקר היא מאוד מובנת מאליה, באופן כללי, התארגנות סביב מטלות כאלה ואחרות ופעילויות. מבוגרים הרבה פעמים מתלוננים שאין להם סדר, שהם לא מצליחים לסדר את היום באופן שהם מארגנים את הדברים. עוד דברים שקשורים לאותו inattention, הימנעות היא מאפיין מאוד חזק של הפרעות קשב, ילדים או מבוגרים שסולדים או לא מעוניינים לעסוק בכל מיני פעילויות שדורשות מאמץ קוגניטיבי מה שנקרא, אז באופן טבעי זה בדרך כלל דברים שקשורים לבית הספר או לשיעורי בית, אבל זה גם יכול להיות חוגים, תחביבים ודברים כאלה. אני בטוח שכולכם עדים לדברים האלה בבית, בין אם זה בלמידה ובין אם זה כשאתם מנסים להסיט את תשומת הלב מלמידה ולעשות איזושהי פעילות משותפת ביחד, שלהרבה ילדים קשה לשמור על קשב בהם, וגם הרבה פעמים הם פשוט נמנעים. אובדן של דברים, מוסכות שבוודאי כולם מכירים, ושכחנות בפעילויות יומיומיות, או שכחה של ציוד, אבל גם הרבה פעמים שכחה של מפגשים ודברים כאלה. הצד השני של הפרעת הקשב, שהוא לכאורה נשמע מנוגד, זה הצד של ההיפראקטיביות והאימפולסיביות. אז גם ילדים או אנשים שהרבה פעמים מוללים בידיים או ברגליים או קופצים בכיסאות למיניהם, ילדים שעוזבים את הכיסא בכיתה או בכל מיני מקומות, גם מבוגרים אומרים הרבה פעמים שקשה להם מאוד לשבת בישיבות ארוכות והם מרגישים שהם צריכים לקום, הם לא יכולים לשבת לאורך זמן. ילדים שרצים או מטפסים באופן מוגזם, ברור שכל ילד רץ וכל ילד מטפס, אבל באופן מוגזם או במצבים שלא תואמים. קושי בעיסוק בפעילויות פנאי, המשחקים נוטים להיות משחקים מאוד מאוד פעלתניים, מתקשים לעשות משחקים כאלה כמו למשל משחקי קופסה. תנועה מתמדת, ה-DSM אומר כאילו יש לו מנוע בישבן, זה לא מוצא שלי, זה ה-DSM. ודברנות, קשה לעצור אותם בדיבור, הרבה פעמים מדברים במה שהורים, הרבה פעמים אומרים הוא מלהג כל הזמן והוא לא מפסיק, אז רואים את זה. והאימפולסיביות עצמה, ילדים שהרבה פעמים פולטים תשובות שלא ממתינים על תום השאלה וכבר מתפרצים לאמצע המשפט, מבוגרים מכירים את זה היטב, אנשים שמתקשים לחכות בתור, שאין להם סבלנות, או מפריעים או מציקים. ההיבט הזה בעיניי הוא מאוד מאוד חשוב, כי יש לו היבט חברתי מאוד מאוד גדול, אז אני אגיד שלהפרעת קשב יש הרבה רבדים, זה משפיע בראש ובראשונה, אנחנו מכירים את זה ברובד האקדמי. זה אולי התפקוד שהכי מדובר עליו, אבל זה בעיניי לפחות זה לא התפקוד הכי חשוב. זה פשוט תפקוד מאוד מדובר, כי כשחושבים על ילדים, אז זה האופן שבו מודדים תפקוד של ילדים. היכולת שלהם, זאת המטלה ההתפתחותית שלהם, וככה בוחנים, לא רק בהישגים, אלא בכלל בתלמידאות, ביכולת לקחת חלק בפעילות כזאת או אחרת, שהיא פעילות מסודרת, מאורגנת וכו' וכו'. אז בטח ובטח בתפקוד האקדמי. להפרעת קשב יש השפעות חברתיות דרמטיות מאוד מאוד, משני צדדים, ילדים שהם יותר מה שנקרא של inattention, של קושי בקשב, הרבה פעמים כשיש חברה גדולה, כשיש הרבה אנשים, הם מרגישים מוצפים, הם מרגישים שהם לא מצליחים לקלוט את המידע והם מאבדים את עצמם ומאבדים את הקשב. ילדים שהם יותר היפראקטיביים, תנועתיים וכו', הרבה פעמים גם מתקשים במה שנקרא ויסות רגשי, זה מונח שבוודאי חלקכם הגדול מכיר, קשה להם מאוד לעכב את התגובות שלהם, יש להם פחות בקרה על הדברים, הם יותר אימפולסיביים, הם הרבה יותר נוטים למריבות ודברים כאלה. זה קורה תמיד בהפרעת קשב, בטח ובטח אתם מרגישים את זה עכשיו בבתים, א' כשזה יותר מתכנס לתוך הבית, וגם שבאופן כללי רמת הסטרס קצת עולה. וכמובן בתפקוד הבין אישי, אני אגיד באופן אישי, אני הרבה יותר מתעניין בהיבטים החברתיים של הפרעת קשב מאשר ההיבטים האקדמיים, יש המון מחקר על ההשפעה הדרמטית שיש להפרעת קשב על חלקים חברתיים, שבאופן כללי ילדים עם הפרעת קשב הרבה יותר קשה להם חברתית. מה קורה בגיל המבוגר? אז היום אנחנו יודעים, זה מידע יותר של השנים האחרונות, שמרבית הילדים שיש להם הפרעת קשב יסבלו מתסמינים כאלה ואחרים של הפרעת קשב בבגרות.
זה כמעט קלאסי שהורים באים עם ילד עם הפרעת קשב, ואחד ההורים אומר, אני זוכר את עצמי בתור ילד, הייתי בדיוק אותו דבר, ממש ככה הייתי, זה בדיוק אני כשהייתי ילד. והרבה פעמים ההפרעה אומנם מתמתנת באופן מאוד מאוד משמעותי, אבל תסמינים שלה כן ממשיכים גם בבגרות, הם פשוט נראים אחרת מאשר בילדים. החלקים של ההיפראקטיביות והאימפולסיביות הם נוטים להיחלש, ודווקא החלק שיותר עמיד לזמן זה החלק של הקושי בקשב, של הקושי בהתארגנות, של השכחנות, של הקושי להחזיק כזה סדר יום, זה הדבר שנוטה יותר להישאר. הטווח ריכוז הירוד וכו', אבל גם חלקים של קושי של היפראקטיביות או תנועתיות ואימפולסיביות נשארים ופשוט מקבלים צבע אחר, ואנשים מבוגרים עם הפרעת קשב נוטים להיות אנשים באמת יותר אימפולסיביים, הרבה פעמים קצת יותר תנודתיים באופן רגשי, קצת יותר חמם מזג, סטטיסטית זה אנשים נוטים יותר לעימותים וגם יותר לגירושים וגם יותר לדברים מסוכנים כמו סמים ודברים כאלה. שוב אני אומר, זה דברים שאני בטוח שבימים האלה בולטים יותר, כי כשכל הסטרס והכל מתנקז לתוך 4 קירות, אז הדבר הזה בוודאי כשהוא פחות מתעברר, הוא הופך להיות יותר ויותר משמעותי. אז שלום לקורונה, שבאמת משפיעה על חיי כולנו באופן שהוא דרמטי, כמו שלא יכולנו לדמיין בכלל. לפני 2-3 הם היו אומרים לנו שכזאת דרמה הולכת להתרחש, אף אחד מאיתנו לא היה מדמיין איך נזדרק למציאות אחרת, גם מציאות חיצונית אחרת, אבל גם מציאות פנימית. כולנו חווים את זה באופן מאוד מאוד דרמטי ומשמעותי. אנחנו צריכים להתארגן למשהו שהוא לא מוכר, משהו שהוא זר לנו לגמרי. אנחנו הרבה יותר חוששים גם לעתיד הגופני שלנו, שנהיה בריאים, אבל גם עוד הרבה דברים שמעוררים חשש. המון אנשים מתמודדים עם חששות כלכליים מאוד מאוד דרמטיים, וכמובן שיצאנו לגמרי מהשגרה. לצערנו לאט אנחנו מגלים שיצאנו מהשגרה, אבל זה לא איזו יציאה קטנה, אלא אנחנו צריכים קצת להתרגל לאיזו שגרה חדשה, וזה מאוד מאוד דרמטי. תחשבו שילדים וגם מבוגרים עם הפרעת קשב, כל הדברים האלה שאמרתי, אם תחברו אותם לאותם תסמינים שאמרתי קודם, הם כולם מושפעים מהדבר הזה. אני רוצה שוב להעלות את השאלה הזאת, שכל אחד ככה יחשוב איזה שנייה, איך ההתמודדות עם הפרעת הקשב שלו, אם הוא סובל ממנה, או של הילד, האם היא יותר פשוטה דווקא עכשיו? צריך להגיד, יש ילדים שאומרים שעכשיו, יש הורים שאומרים שעכשיו יותר פשוט, כי אין מסגרת. האם היא אותו דבר כמו רגיל, או שאתם מרגישים שהיא מאתגרת יותר מהרגיל? אוקיי, אז רגע, לא, אל תפריע לה. אוקיי, 52% הצביעו, בואו אני אעצור ואני אשתף אותך ואת כולם עם התשובות. 63% אמרו שזה בחרו בתשובה ג', 22% בתשובה ב'. זה משאיר אותנו עם אחוז קטן מאוד שבחר באלף. רק 15%. נכון, אתה שומע? טוב, אז זה כמובן לא מפתיע, ולכן התכנסנו היום. אז באמת רוב האנשים יגידו שההתמודדות היא יותר קשה. אני ממש בקצה המזלג, כי אני יודע שזמננו קצר, אני אגיד שיש הרבה טיפולים בהפרעת קשב, שחלקם רלוונטיים היום וחלקם לא. אנחנו לא נדבר היום בטיפול, אבל אני רק ככה אגיד באופן כללי, שכשאנחנו מדברים על טיפול בהפרעת קשב, הוא קודם כל, עוד לפני שבכלל מדברים על טיפול תרופתי, טיפול התנהגותי, בין אם זה הדרכות הורים, להבין את ההפרעה וכולי, יש המון ספרי הדרכה, אפילו ספרי הדרכה טובים, הדרכות מורים למיניהם, טיפולים התנהגותיים לילד שמלמדים אותו ממש את כל הדברים, גם פיסות רגשי, אבל גם דברים אחרים, חלקם טיפולים יותר קוגניטיביים, מה שנקרא, אימונים קוגניטיביים למיניהם, איך להיות פחות מוסך, איך לסדר את הדברים, איך לסדר את החשיבה וכולי. יש היום שפע של אימוני קשב, כאלה ואחרים שהם זמינים בכל מיני אתרים למיניהם. טיפולים פסיכולוגיים אחרים, צריך להגיד, כמו שאמרתי קודם, יש הרבה ילדים שהפרעת הקשב שלהם היא לא הפרעה בודדת, אלא יש עוד כמה הפרעות שנלוות לה, והרבה מהן יכולות להסתייע בטיפול פסיכולוגי כזה או אחר. נוירופידבק שאפשר להתווכח על יעילותו, אבל זה גם טיפול שהוא מקובל. יש לא מעט טיפולים תרופתיים בהפרעת קשב, אני מניח שרוב האנשים מכירים. בגדול טיפולים תרופתיים נחלקים, אני אגיד באמת בגדול, לשתי קבוצות.
אין צורך להבין את הטבלה הזאת, הטבלה הזאת רק הבאתי אותה כדי להראות שיש המון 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 מחקר על טיפולים בהפרעות קשב, ולשמחתנו או לצערנו, כל אחד לפי המחשבה שלו, יש הרבה טיפולים שעוזרים להפרעת קשב, אבל כל המחקרים אומרים שהפרעת קשב יותר מכל הפרעה אחרת בתחום הנאורולוגיה והפסיכיאטריה בוודאי, הטיפול התרופתי בה הוא בעל עליונות בסדרי גודל יותר מכל שאר הטיפולים. אני שמתי פה כל מיני מלבנים, זה לא חשוב, ברור לי שאנשים לא מבינים את מה שכתוב פה, אבל ה-23 קטן הזה שאתם רואים, אומר שטיפול התנהגותי ביחד עם טיפול תרופתי הוא פי 23 יותר יעיל מאשר לא לעשות שום דבר. זה עד כדי כך משמעותי הסיפור הזה של טיפול תרופתי ביחד עם טיפול התנהגותי בהפרעת קשב וריכוז. אז זה ככה סתם שיהיה צבע לדברים. יש הרבה גיידליינס לטיפולים תרופתיים בהפרעת קשב, אלה שני המרכזיים שבהם, השמאלי שאתם רואים בטקסס הזה זה גיידליין אמריקאי, יש שני הוא קנדי, ורוב הרופאים הולכים לפי הגיידליינס האלה כשהם נותנים טיפול תרופתי. ברוב המקרים יתחילו טיפול במה שנקרא סטימולנט כזה, אם זה מצליח נהדר, כולם שמחים, אם לא אז עוברים לטיפול אחר, ואם חושבים מסיבה כזאת או אחרת שפחות מתאים טיפול מהסגנון הזה, אז יש גם טיפולים אחרים, שוב, אני לא ארחיב על זה, כי אני חושב שזה לא המוקד שלנו היום. אני כן אגיד את הדבר הזה שככה קצת הזכרתי קודם, שבודקים הרבה ילדים עם הפרעת קשב, אז רק 31% מהם, זה 31 האלה, יש להם רק הפרעת קשב, וזהו. לכמעט 70% מהילדים שיש להם הפרעת קשב, יש עוד הפרעה ביחד עם הפרעת הקשב. זה המון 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 המון, ויש לצערי פחות מדי מידע על הדבר הזה. חלקם הפרעות יותר התנהגותיות, מי שמכיר את המושג ADD, חרדה זה נושא מאוד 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 חשוב בילדים עם הפרעות קשב, ואני אפילו יקדיש לו שקופית אחת או שניים, כי בעידן הזה של היום, של הימים האחרונים, חרדה היא נושא מאוד מאוד חשוב, אז רק להבין את התמונה, שרוב הילדים הם ילדים יותר מורכבים מאשר סתם הפרעת קשב בודדת. אז מה קורה עכשיו בבית, בימים האלה של הסגר? אז אמרתי חרדה, אז אני אתחבר גם לזה, אבל עוד לפני ממש חרדה, אני אגיד באופן כללי, הכל הרבה יותר קיצוני, הכל יותר לחוץ. אתם ראיתם בסקר הקטן הזה שנעשה, שאחוז קטן מהאנשים אמרו שהם דווקא מרגישים שעכשיו יותר רגוע, שפתאום יש פחות דרישות, ופתאום אפשר קצת להגמיש את הגבולות וכולי, וזה דווקא מקל וכולי. אבל רוב האנשים אומרים, הכל יותר קיצוני, הכל יותר לחוץ, גם אצלי, ההורה, וגם אצל הילד שלי או הילדים, אם יש לי כמה וכמה ילדים, אז הכל נהיה קצת יותר דרמטי. ובמובן הזה קורים הרבה דברים. אני רוצה, בגלל שאמרתי שבעיקר מתח וחרדה עם העניין, לשאול עוד פעם שאלה או לעשות איזה סקר קצר, האם את או הילד מרגישים בעקבות המצב הזה כל מה שקורה עכשיו בבית, האם יש גם התגברות של חרדה? אני מזכיר, חרדה היא משהו באופן כללי אופייני לילדים עם הפרעות קשב, אבל האם אתם מרגישים קצת יותר מהרגיל? אז אני נותן לך זוהר לעשות את הדבר. תודה, לכן השאלה אצלכם מעל המסך, תצביעו את התשובה המתאימה לכם, תלחצו על לחצן סאבמיט, מאוד חשוב שתלחצו על סאבמיט, הנה כבר 30% מהמשתתפים פה הצביעו, תצביעו. יפה, עולה בקצב. פה אין איזה תשובה בולטת, אני תכף אשתף את כולכם עם התוצאות. יפה מאוד, 5 שניות אחרונות. אוקיי, אני סוגר ומשתף. 47% בחרו בתשובה ב' ו-26% בתשובה א', 27%. אם אני מבין נכון, אז בערך רבע מהאנשים אמרו שהם מרגישים יותר מתח, וחצי מהאנשים בערך אמרו שהם מרגישים ללא שינוי או אפילו פחות. זה יפה מאוד. אני דווקא התרכזתי בדבר הזה מהסיבה הפשוטה שאני חושב שלמתח וחרדה יש אימפקט מאוד מאוד גדול, השפעה מאוד מאוד גדולה על מה שקורה בבית, והרבה אנשים מודעים או לא מודעים לעוצמת המתח שהדבר הזה מייצר אצלם, ולהשפעה שיש למתח
על הדינמיקה של מה שקורה בבית. אז כמה דברים על ההתמודדות בבית. דבר ראשון שהוא נורא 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 חשוב. אנחנו יצאנו משגרה לגמרי, חלקנו הולך לעבודה, יוצא לעבודה וחוזר בבוקר, אבל בוודאי, בערב, אבל בוודאי שהילדים יצאו ממסגרת לגמרי. אם יש דבר אחד שהוא באמת באמת חשוב, זה העניין הזה של מסגרת מובנית. מסגרת מובנית היא סופר קריטית, נורא קלנו לזלוג מהמסגרת המובנית, ולהגיד, לתת לדברים פשוט לקרוא. יש איזה לימודים כאלה מקוונים בבית ספר, אבל הם לא בדיוק לפי איזו מסגרת נורא מחייבת וכו'. הסיפור הזה הוא סופר סופר קריטי. צריך להגיד שילדים, בעיקר ילדים צעירים, גילי בית ספר יסודי וכו', הסיפור הזה של מסגרת הוא מאוד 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 קריטי בשבילנו. והיציאה מהמסגרת היא משבשת הרבה דברים. זה לא שבת, זה לא שבת ארוכה, וזה לא חופשה של שבוע לחנוכה או שבועיים לפסח. זה משהו שהוא ארוך, והעניין הזה של מסגרת הוא מאוד מאוד משמעותי. בתוך המסגרת הזאת כדאי מאוד שיהיו מסגרות זמן. מסגרות זמן ממש שאתם קובעים אותם מראש. מין קבועי זמן כאלה שמוקדשים לדברים הרגילים, ללימודים, למטלות, לפעילויות, והכי חשוב, הפסקות בעיניי שגם צריכות להיות הפסקות אישיות לכל אחד. הרבה מכם בוודאי ראו שהזמן האישי שלהם הולך ופוחת בתקופה הזאת, ושהם במרכאות אני אומר, הם קבועים בבית עם הילדים 24/7 ואין להם רגע אחד תנאי, תקבעו לעצמכם את הזמן הזה במסגרות. תשתדלו מאוד מאוד לפעול עם הילדים, לא דרך עונשים או דברים כאלה, אלא דווקא להרוויח את הזכויות, ותכף נדבר גם מה יכולות להיות כאלה זכויות. אני צריך להגיד, כולנו, אנחנו נורא רגילים לשגרה שגרתית. שגרה שגרתית, נגיד, אנשים שיוצאים לרוץ, הם מאוד רגילים למסלול הריצה שלהם, ולשעות הקבועות של הריצה שלהם, ולאופן שבו הם עושים את זה. ופתאום אני רץ כך וכך קילומטר, אני לא יכול לדמיין שאני ארוץ את אותם כך וכך קילומטר במסלול אחר שהוא בתוך טווח ה-100 מטר המותרים מהבית, או בשעות אחרות, כי אני צריך להתמקם אחרת מול הילדים וכו', אבל תקבעו את המסגרות זמן האלה. זה נורא נורא חשוב, ליצור בעצם שגרה חדשה. עוד דבר שהוא חשוב בעיניי זה לתת דגש על התמונה הגדולה. אנחנו הרבה פעמים נותנים דגשים מאוד מאוד על הפרטים הקטנים, על מטלה כזאת או אחרת, על שיעורי בית כאלה ואחרים. נתנו בלימודים המקוונים משימה כזאת או אחרת, אנחנו נורא נוטים להיצמד לפרטים וכו'. הפרטים עכשיו הרבה פחות חשובים. ובאופן כללי אנחנו צריכים איזושהי, בתוך המסגרת הזאת גם איזושהי גמישות, שבה אנחנו לא יורדים לעומקה של כל מטלה וכו', אלא מדברים גם עם עצמנו על באופן כללי איך אנחנו מתמודדים עם המצב. גם כשאתם מסכמים עם עצמכם את היום, איך עבר לי היום הזה? האם היום הזה באופן כללי עבר בצורה שקטה, רגועה וכו', או שזאת הייתה דרמה גדולה. תחשבו טוב מה יכול לעזור לילדים לבצע את המטלות שלהם בבית ספר או בלימודים המקוונים וכו'. אני אגיד כמה דברים על הסדר יום. שעות שינה וקימה בבוקר. אני עוד פעם אומר, זאת לא שבת. בשבת הרבה מהילדים מתעוררים מתי שהם רוצים, או בשישי הולכים לישון מתי שהם רוצים, וזה בסדר גמור וזה אחלה וזה טוב. אבל פה אנחנו בסיפור אחר לגמרי. אחד הדברים הראשונים שזולגים, זה הסדר של שעות השינה והקימה בבוקר, ואחר כך גם הסדר של שעות ההליכה לישון בערב. תתעקשו מאוד מאוד מאוד. זה נכון שהלימודים מתחילים טיפה יותר מאוחר, ולא צריך להתארגן באותם שעות, וב7:30 הילד לא צריך להיות מאורגן ללכת מבית ספר. אבל תחליטו שעה, תלכו עם השעה הזאת, זאת השעה שקמים, וזאת השעה שמתארגנים בבוקר, ולא פיג'מה ולא זה, מתארגנים בבוקר עם לבוש כמו שצריך. כאילו הולכים לתוך סדר יום, ובאמת הולכים לתוך סדר יום. ואותו דבר בלילה, המון ילדים ואנשים זולגים לתוך השעות הקטנות של הלילה, והדבר הזה משבש מאוד. והשמירה על זה שלא סוטים משעות השינה, היא לא מובנת מאליה, כי זה נורא קל לזלוג מזה. אז תחשבו עם עצמכם, באמת אני שומר על הדבר הזה, מה השעה שבה אני בוחר, שהיא שעת השגרה החדשה. אז זה לא 6:30 כמו שתמיד, זה 7:30, אבל זאת השעה, ועם זה אנחנו הולכים. ובהקשר לזה, אין מה לעשות. מסך, זה בהרבה מובנים זה המרגיע הלאומי והתעסוקה היומיומית והילדים רגילים לזה, ויותר מזה עכשיו כל התקשורת החברתית שלהם היא דרך מסך, אז אין מה לעשות, חייבים לקבוע זמני מסך חדשים.
אני מניח שתשאל השאלה כמה שעות מסך מותר וכו' וכו'. אני צריך להגיד שהדבר הזה הוא שאלת השאלות, האם מסך זה משהו שצריך במרכאות אני אומר להיכנע לו, וזה המאה ה-21 ודרך זה אנחנו חיים. אני כן צריך להגיד שברור שכל האנשים מגדילים את זמני המסך, אבל מה שכדאי, אחד, זה שתחליטו מהם זמני המסך שאתם מוכנים. 5 שעות, 6 שעות, 8 שעות, לא משנה, תחליטו מהם זמני המסך שאתם מוכנים, אל תסתו מזה, אבל יותר מזה מה שחשוב, זה שכשאתם סוכמים את מה זמן המסך שאתם מחליטים, לא רק תגידו מותר לך X שעות, אתה יכול להיות 5 שעות מול המסך, אלא תחלקו את הזמנים האלה, תחלקו אותם לזמנים קבועים במהלך היום, הכוונה לא באיזה שעה בדיוק, אלא שהילד לא ינצל את כל שעות המסך שלו בבת אחת, משני טעמים. אחד, כי אחר כך ב-4 אחרי צהריים נגמר לו זמן המסך ואז מה אתם עושים עם זה, אבל הדבר השני ובעיניי יותר חשוב, יש הבדל גדול מאוד בין ילד שעושה נגיד 5 שעות מסך ב5 פעמים עם הפסקות, לבין 5 שעות רצוף עם מסך, הבדל גדול מבחינת ההשפעה של המסך על הילד, והאופן שבו, במרכאות אני אומר, המוח שלו מתארגן מול המסך הזה. אז גם זמני המסך חייבים להיות תחומים בזמן. תסכמו את השעות קודם כל, ואז תחלקו אותם לקבועי זמן, ותתאמו את זה עם הילד. ילדים יודעים היטב, ואפשר להסביר להם, ואפשר לסגור איתם מראש מהם זמני המסך המותרים, ואיך אנחנו מחלקים את זה במהלך היום, וזה מאוד מאוד חשוב. כמה דברים על לימודים, כן לימודים מקוונים, לא לימודים מקוונים, ובתוך השגרה הזאת אנחנו נורא רוצים להמשיך באיזושהי למידה ככל שניתן. אולי הכותרת הכי גדולה להגיד בעניין הזה, זה שצריך להבין שילדים לומדים בבית אחרת לגמרי ממה שהם לומדים בבית ספר, זה פשוט לא אותו דבר, הם לא ישבו בבית כמו שהם יושבים בבית ספר, לא צריך לצפות לזה, זה לא יקרה. הרבה ילדים, בעיקר ילדים צעירים, לא באמת מבינים למה הם צריכים ללכת לבית ספר. הם הולכים לבית ספר כי כל הילדים הולכים לבית ספר. כי בגילאים המוקדמים, בכל מה שקשור גם בהתפתחות מוסר וכולי, ילדים עושים את מה שהם עושים, ואם כולם עושים את הדבר הזה, אז הם עושים. אבל פתאום משתבש להם, כבר לא כולם עושים את זה. זה כבר לא מובן מאליו שצריך לקום וללמוד בבוקר. אין אף 25 ילדים מסביבי שעושים את אותו דבר, וזה כבר לא מובן מאליו. ולכן ברור שבבית יש יותר התנגדות. יש הרבה יותר התנגדות מאשר בבית ספר, כי בבית ספר הכל ברור וכולם עושים את אותו זמן. אז כמה הצעות מול הדבר הזה. קודם כל, מסגרות זמן כתובות. אני אולי אפתיע אתכם בכמה זמן ילדים יכולים לשבת. ילדים בגיל מוקדם, א', ב', ג', הזמן הצפוי להם הוא פלוס מינוס 5 דקות של קשב, בין 5 ל-10 דקות של קשב. באופן כללי אומרים, בתקופת בית ספר יסודי, בין 5 ל-30 דקות של קשב, זה מה שמצופה מילד. אז תחשבו על ילדים עם הפרעות קשב, זה ברור שעוד הטווחים האלה יכולים טיפה להצטמצם. אז תפרקו את הזמן הזה לקבועי זמן הרבה יותר קצרים, זה יחסוך הרבה כעסים. זה דבר ראשון. בגילאי תיכון יותר וכולי, ברור שאנחנו מצפים גם מילדים עם הפרעות קשב לקבועי זמן יותר גדולים, 30 דקות, 40, 45 דקות, אבל תפרקו את זה, זה דבר ראשון. דבר שני, אין מה לכעוס, אין כל מיני אנשים שאומרים לילדים שלהם, גם בכיתה אתה קם אחרי 10 דקות. זה בדיוק ההפך מהמורה הזאת ששואלת אם גם בבית אתה מקשקש על השולחן. לא, בבית לא מקשקשים על השולחן. ובכיתה לא קמים אחרי 10 דקות, אבל בבית זה מה שקורה. זה מה שקורה, ועם זה צריך להתמודד. אז באמת לפרק את זה לקבועי זמן הרבה יותר קצרים. זה לא שיעור של 45 דקות, ולא צריך לצפות לזה. אז אני אומר באופן כללי, אל תהיו מופתעים אם טווח הקשב שלהם הוא הרבה יותר קצר ממה שחשבתם. זה דבר ראשון. עולה שאלה מאוד גדולה, ושואלים, גם אותי שואלים הרבה, כן לקחת תרופות במהלך התקופה הזאת, או לא לקחת תרופות במהלך התקופה הזאת, זו שאלה מאוד גדולה. אני תכף גם אגיד את המחשבות שלי על השאלה הזאת, אבל לפני אני אשאל אתכם שאלה. אז פה יש עוד שאלה, האם אתה או אתה או הילד שלכם נוטל טיפול תרופתי בימים אלה?
אז א', זה לא נוטל טיפול תרופתי בכלל, ב', כן נוטל בדרך כלל, אבל בימים האלה עכשיו לא, וג' נוטל בדרך כלל וגם בימים האלה. אז אני נותן לכם את הזמן. ושאלה לפניכם, וואו. אוקיי, 24% כבר הצביעו, איזה קצב פה, איזה השתתפות במעורבות, כל הכבוד. הנה 35%, כן. יפה, זה קופץ, 60% כבר אנחנו, אוטוטו ניתן כמה שניות נוספות לאנשים, לסמן את השאלה, את התשובה לדעתכם הכי מתאימה לכם וללחוץ על סאבמיט. אוקיי, אני עוצר את השאלון, משתף אותו עם כולם, אז זה מתחלק ככה, 50% תשובה א' ורבע תשובה ב' וג'. אז זה מעניין, זה אפילו קצת מפתיע אותי, אתה אומר ש50% אומרים שהם אף פעם לא לוקחים טיפול תרופתי, לא עכשיו ולא בכלל, ובערך 25% לוקחים גם קבוע וגם בימים אלה, ועוד 25% לוקחים קבוע, אבל בימים אלה לא לוקחים. אני אגיד קצת המחשבה שלי על הדבר הזה. השאלה הזאת של טיפול תרופתי היא שאלה מורכבת, כי בראש ובראשונה צריך לחשוב טוב טוב בכלל למה נותנים את הטיפול התרופתי. הפרעת קשב במהות שלה, ושוב זה דעה אישית וכו', במהות של הפרעת קשב היא לא הפרעה של לימודים, היא הפרעה של כלל התפקודים הקוגניטיביים בכלל, ולדבר הזה יש משקל, כמו שאמרתי בהתחלה, בטח בלימודים, אבל גם ביחסים בין אישיים, ובמה שקורה בבית, ובחלקים חברתיים, ובפעילויות פנאי וכו' וכו', ובסופו של דבר, האנד פוינט של הדבר הזה, השורה התחתונה, הוא בחוויה הכללית של הילד או של המבוגר, לגבי היכולת שלו להיות חלק שווה ופעיל ואותו דבר כמו כולם, ובדימוי העצמי שלו. ובאופן כללי אני תמיד ככה גם אומר לאנשים שבאים אליי, שאם יש שאלה מה הרגע שבו כדאי להתחיל טיפול תרופתי כן או לא, זה המקום שבו אתה מרגיש שהפרעת הקשב מסיבה כזאת או אחרת לא משנה בכלל. למה? פוגעת בדימוי העצמי של הילד. אבל כן חשוב להגיד שהפרעת קשב היא הפרעה שנמצאת תמיד, גם עכשיו, גם כשלומדים רגיל, גם כשלא לומדים רגיל, גם בשישי שבת וכו'. השאלה אם לתת טיפול תרופתי בהיבט הזה היא שאלה קצת מורכבת, כי באופן עקרוני הימים האלה הם לא שונים מימים רגילים. לומדים, נמצאים ביחסים עם אנשים, אפילו יש בבית יותר סטרס וכו'. הרבה אנשים מרגישים מאוד מאוד לא נוח לתת לילדים שלהם טיפול תרופתי בזמן הזה. הרבה אנשים בזמן שגרה לא נותנים טיפול בשישי שבת, וזה בסדר גמור בכאלה שמרגישים שהצורך של הטיפול התרופתי הוא בעיקר סביב למידה או חוגים או דברים כאלה, ואז הם אומרים בשישי שבת אני רוצה שהילד שלי לא יהיה עם טיפול, שיוכל יותר טוב וכו'. אני עוד פעם מזכיר, עכשיו זה לא שבת, ולכן השיקולים הם שיקולים קצת אחרים. אני אגיד אולי את השורה התחתונה, אין פה שחור ולבן וכל אחד יכול להחליט מה שהוא רוצה וכו'. אני כן חושב שהרבה אנשים לא נותנים טיפול תרופתי כי הם מרגישים, בעיניי לגמרי שלא בצדק, שכשהם נותנים טיפול תרופתי הם מרגישים קצת אשמה על הדבר הזה, כאילו אם אני נותן טיפול תרופתי אז נכשלתי במרכאות כפולות אני אומר, ולעזור לילד לעשות את זה בעצמו בלי הסיוע הזה של הטיפול התרופתי, וזה בעיניי טעות מאוד מאוד גדולה. ההחלטה האם לתת טיפול תרופתי כן או לא, לא צריכה להיות בכלל קשורה לאשמה, וצריכה להיות קשורה רק ורק לחוויה של הילד ושל ההורים שלו. אם בבית יש סטרס והילד הוא, לא יודע, הוא אימפולסיבי והוא יותר מציק וכו' וכו', וטיפול תרופתי מרגיע את הדבר הזה, אז בוודאי ובוודאי שאם הוא יהיה עם טיפול תרופתי, יהיה לו יותר שקט, הוא ירגיש הרבה יותר טוב, ובסופו של יום הוא ירגיש שהיום עבר טוב. אם הילד הוא רק ילד שהטיפול התרופתי הוא יותר סביב לימודים ודברים כאלה, ועכשיו גם ההורים יושבים בבית, או חלק מההורים יושבים בבית, ויכולים לטבח חלק מהמטלות, זה כמובן משהו אחר. אז כל השיקול צריך להיות שיקול הרבה יותר כוללני. בכלל, למה אני נותן את הטיפול התרופתי? האם זה רק בשביל לימודים, או בכלל בשביל דברים אחרים? ובמובן הזה, האם נכון או לא נכון לתת עכשיו טיפול תרופתי? וזאת בעיניי צריכה להיות החשיבה, ובעיקר אני רוצה שאנשים
יעשו את ההחלטה הרציונלית ולא ירגישו שזה לא בסדר אם הם בוחרים לתת טיפול תרופתי גם בימים האלה. הרבה אנשים אומרים, אני בדרך כלל נותן טיפול מסוים, אולי היום אני בכלל רוצה להחליף את הטיפול התרופתי. למשל, כי לומדים פחות שעות, למשל, כי יש יותר מתח בבית, אז להפך, אז אני רוצה יותר שעות. כל אחד עם המחשבה שלו. אני כן, במובן הזה, סתם שאלה שמעניינת, האם עכשיו, בעקבות המצב, וההבנה שהמצב הזה יימשך כנראה עוד איזה כמה שבועות, בוודאי, האם אנשים ישקלו להחליף טיפול תרופתי, יותר קצר, יותר ארוך, או סתם יש תופעות לוואי פתאום שהם מרים להם עכשיו שהם עם הילדים בבית, האם תשקלו להחליף טיפול תרופתי באמצעות או שיחת טלפון או וידאו עם הרופא שלכם, בהנחה שאתם לא יכולים לפגוש אותו בשעות האלה. אז אני מעביר לך את הסקר. על המסך, תבחרו כן או לא. זה הזמן שלכם לענות. אין הרבה אפשרויות, כן או לא. יפה, בינתיים 21%, קדימה כל הנמנעים. יפה, 42%, להצביע. שאלה אחרונה להיום. אתה כבר יכול להגיד. 50% הצביעו, בואו נשתף אותך עם התשובות. הנה 68% אמרו לא, 32% אמרו כן. זה בעיניי מאוד מאוד מעניין, ששליש מהאנשים נמצאים עכשיו עם הילדים בבית, ופתאום ההתבוננות שלהם היא קצת אחרת. ועוד פעם, זו שאלה, האם הם פתאום עדים לתופעות לוואי שהם לא חשבו עליהם קודם, או לחילופין, פתאום הם רוצים טיפול אחר, יותר קצר, יותר ארוך, יותר וכו' וכו'. אני כן, זה 32%, זה המון המון בעיניי. אני כן יכול להגיד שאני חושב שזה משהו שצריך לחשוב אותו טוב טוב ביחד עם הרופא המטפל שלכם. באמת, אם יש מקום לעשות את הדבר הזה. הרבה אנשים אומרים, אולי זה זמן טוב, בגלל שאני עם הילד בבית, ואני לא פשוט שולח אותו לבית ספר וחוזר אחרי צהריים ולא יודע מה היה במהלך היום, אולי זה זמן טוב לעשות את הדבר הזה ולבחון האם יש מקום לטיפול אחר עבור כל אחד, עבור הילד הספציפי שלו, אז זה מעניין. עוד כמה פרטים חשובים בלוח הזמנים. חגי, אני הייתי רוצה, מכיוון שיש שם המון שאלות על הטיפולים התרופתיים, אני ריכזתי כמה דברים אולי, מכיוון שדיברת על זה עכשיו, על חלק מהדברים ענית, אבל כן הייתי רוצה להכניס אולי 2-3 שאלות לגבי הטיפול התרופתי בתקופה הזאת. קודם כל, השאלה אם יש הבדלים בגילאים, זאת אומרת, אם מי כן להתעקש יותר אם צריך טיפול תרופתי, מתבגר שלא רוצה לקחת תרופות, האם אם עכשיו עושים הפסקה בטיפול, מה יקרה כשהוא יצטרך לחזור לקחת את הטיפול, והאם באמת עומדת על הפרק עכשיו התחלה של טיפול תרופתי, ישנה כאן אימא שיש לה תור לנוירולוג להתחלת טיפול, האם זה הזמן המתאים להתחיל? רגע, אני רושם לי. אז שאלת 3 שאלות, קודם כל לגבי הבדלים בין ילדים ומתבגרים, זה בעיניי לא תלוי מצב. בתפיסה שלי, ילד צריך להיות שותף מלא בהתאם ליכולתו לטיפול התרופתי שלו, בין אם הוא ילד בכיתה א' ב' ג' ובוודאי אם הוא מתבגר בין 15-16, אף אחד מאיתנו לא היה רוצה לקחת טיפול שהוא לא שלם איתו, לכל דבר, לא רק להפרעת קשב, אז אני חושב שכך או אחרת כל ילד צריך להיות שותף לדבר הזה. אני לא חושב במובן הזה שיש הבדלים בין ילדים ומתבגרים, כמובן שאופן השיח הוא שונה בין ילדים ומתבגרים. הייתי מצפה ממתבגר שיבין יותר טוב את הבעד והנגד שיש לו לגבי טיפול תרופתי, ואם יש לו נגד אז להבין האם הנגד הוא לטיפול כזה ספציפי או אחר, ואז אפשר לעשות עם זה משהו, או שזה נגד יותר רגשי, שמתבגרים הרבה פעמים לא אוהבים את החוויה שהם צריכים משהו חיצוני כדי לעזור להם, וזה בדיוק גיל כזה של עצמאות ורצון לקבוע את הכל לבד וכו'. אני אגיד לגבי השאלה שלך אם זה זמן להתחיל, בעיניי תשובה בוודאי ובוודאי כן, נהפוך אפילו הייתי אומר יותר מארגן, מכיוון שאתם עם הילד כל הזמן, ויש לכם כל הזמן את היכולת, זה נכון שזה לא זמן שגרה מבחינת, הוא לא יושב בכיתה,
אבל הדברים האלה הם בהחלט ניתן לראות אותם גם כשאתם יושבים עם הילד אחד על אחד, ושוב, לא רק בלמידה, גם כשאתם משחקים איתו משחק, וגם כשאתם עושים איתו בישול משותף, או לא משנה, כל יצירה כזאת או אחרת וכו'. כל דבר, זה משהו שמרגישים את ההבדל, אז בעיניי זה בוודאי זמן גם להתחיל, וגם אם אתה שואל על החלפה, אני עוד פעם אגיד שבעיניי זה אפילו יותר זמן מהרגיל, מכיוון שאתם יכולים לראות ממש בעין, ולא רק להיות ככה באוזן שנייה למה אומר המורה או המורה, או מה אומרים בבית הספר וכו', אלא אתם ממש רואים את זה בבית. אז אני ממש חושב שבמובן הזה, אנחנו, לא רוצה להגיד בשגרה, אבל בהחלט הייתי בדבר הזה, ממשיך כרגיל. יש אנשים שמתלבטים בכלל על טיפול תרופתי וכו', ואז יכול להיות שהם יכולים להמתין לאיזושהי חזרה לשגרה, שיהיה אפשר לבחון את זה אחרת. באופן אישי אני לא רואה אותנו חוזרים לשגרה כל כך מהר, אז אני לא יודע מה לגבי זה. היו עוד שאלות? עדיפות לטיפול קצר או ארוך טווח בתקופה הזאת, זה משנה? אז זה עוד פעם, אני אומר, זה מאוד שאלה בשביל מה הטיפול. אם הטיפול הוא יותר ממש רק ספציפית בשביל למידה וכו', אז יכול להיות שטיפול קצר הוא מספיק, זה אגב נכון תמיד, זה לא נכון רק בימים האלה, זה נכון בכלל, כי רוב התלמידים לומדים בשעות הבוקר עד שעות הצהריים המוקדמות. אבל אם הפרעת הקשב היא כזו שמצריכה טיפול גם בממדים אחרים שהם לא רק למידה, כמו למשל, ושוב זה יותר העולם שלי, דברים שהם בין אישיים ודברים יותר חברתיים וכו', אז בוודאי שטיפול ארוך הוא נכון כמו תמיד, כי עדיין יש יחסים חברתיים. אגב, אני מניח שאנשים רואים שכשהילדים שלהם משתתפים בקבוצות חברתיות בזום וכו', תדעו לכם שהפרעת קשב בזום זה נורא קשה, כי הזום יש בו המון הסחות דעת. תחשבו שיש דמות אחת, ויש עוד המון דמויות, וילדים עם הפרעת קשב, הרבה מהם מתבלבלים מאוד מהזום הזה, מבחינת המסך שמרצד להם מול העיניים, ויש המון תמונות וילדים וכו', אז הרבה פעמים זה דווקא אפילו יותר קשה להם, ואני חושב את זה גם בהיבט הלימודי של הלמידה המקוונת, אבל גם לשאלתך, בהיבט החברתי, כשעושים דברים חברתיים דרך המחשב וכו', אז החלקים האלה, גם של אימפולסיביות וזה, ושקשה לי להמתין וכו', אבל גם של המוסכות, הם אפילו עוד יותר נוכחים מהרגיל, כי הם לא יכולים, יש להם הרבה פחות מרחב תמרון, פחות מרחב פעולה. ובנושא הלמידה המקוונת שאתה מדבר, גם בנושא הזה יש הרבה שאלות, איך באמת שאין להם סבלנות ללמידה המקוונת. יש לך איזה עצות לתת בהיבט הזה, פרט לטיפול התרופתי? שוב, אני חושב שבעיקר מה שצריך זה שני דברים הייתי אומר, קודם כל זה מצריך יותר מהרגיל תיווך של ההורים, אין מה לעשות, ודבר שני, פרקי זמן קצרים. להרבה ילדים אין סבלנות לדבר הזה, פרקי זמן קצרים, אני ממש מדבר על 5-6 דקות, זאת אומרת, לא אם הילד מאוד לא סבלני, ממש פרקי זמן קצרים, ולהגדיר אותם מראש, לשבת עם שעון, להגיד, אנחנו עכשיו בשעה כך וכך, בעוד 6 דקות אנחנו מסיימים, ממש יהיה לכם שעון מול העיניים, ואחרי 6 דקות לעצור, לעשות 10 דקות הפסקה, גם הזמן בתקופה הזאת הוא הרבה יותר גמיש, זאת אומרת, הלמידה המקוונת הרבה פעמים היא יותר גמישה בזמן, כמובן שכשאם יש הרבה בתי ספר שיש ממש לימודים כיתתיים בזום, ואז אין ברירה אלא להיצמד לשיעורים האלה, אגב רוב המורים עושים שיעורים הרבה יותר קצרים עכשיו, זה לא שיעורים של 45-50 דקות, מתוך ההבנה ש50 דקות מול המחשב זה הרבה יותר קשה מול הזה. ועוד דבר שאני צריך להגיד, בגלל שהזום שבאמצעותו מלמדים הוא על מיוט, אז אין שום בעיה שהילד יצא מהשיעור ל2 דקות, יעשה משהו גופני כזה וכו', ישתחרר קצת ויחזור. זה לא מפריע לשיעור, להפך יותר מאשר בשגרה הרגילה שבה הרבה ילדים לא יכולים לצאת מהכיתה באמצע השיעור, עכשיו יש את האפשרות לצאת ל2 דקות ולחזור, וזה גם בסדר גמור. תודה. אוקיי. עוד כמה דברים שבעיניי חשובים בלוח זמנים, אז נורא חשוב לשים לב לדברים החברתיים, קשרים הולכים ונסוגים בתקופה הזאת, אתם יודעים את זה, הם לא פוגשים אחד את השני, זה נורא קשה, תשימו עין על הדבר הזה, כמה הילדים שלכם בקשר או לא בקשר עם החברים,
צריך להנגיש את הדבר הזה, צריך להנגיש, צריך להגיד להם ליזום, הרבה ילדים זולגים מהדבר הזה, צריך ליזום את הדבר הזה, זה נורא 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 חשוב. כדאי מאוד לעשות איזשהו תפריט משותף של פעילויות שהן לא במסך, מה שכל בית עושה, אם זה משחק לקופסה, בישול וכו' וכו', פעילות גופנית סופר חשוב, גם בוודאי בילדים עם הפרעות קשב, אבל לכולנו מאוד מאוד חשוב. שוב אני אומר, רוב האנשים מאוד מורגלים, אם הם כבר עושים פעילות גופנית, לעשות אותה בקונטקסט מאוד מסוים, אני הולך לחדר כושר, אני רץ, אני זה, ופתאום המסגרת משתנה. אבל נורא נורא חשוב פעילות גופנית, והכי כדאי לעשות את הפעילות גופנית ביחד עם הילדים. זה יכול להיות מצחיק, זה נחמד, זה כיף, זה. יש הרבה אנשים שאין להם כוח לדבר הזה. צריך לקחת יוזמה ולעשות את הדבר הזה, גם אם לא כל כך בא. כדאי מאוד להשתעשע עם הדברים, לעשות משחוק, קוראים לזה, של כל מיני פעילויות יומיומיות, למשל כל מיני הצעות, לקבוע ימים קבועים לערב סרט משותף, ולעשות ממש, כל אחד יכול לבחור וכו', לעשות את זה אירוע, כאילו הולכים לקולנוע, להתלבש וזה, זה נשמע טיפשי וזה, אבל זה מצחיק, וזה יכול להיות נחמד, וזה משהו שהמשפחה מתארגנת אליו, לעשות פיקניק, לא חשוב, מה שאתם רוצים, וגם זמן מת זה דבר נפלא. ילדים היום לא יודעים מהו זמן מת בכלל, כי ישר הם בורחים למסך, זמן מת זה נורא חשוב התפתחותית, יצירתיות באה מזמן מת, מקוריות באה מזמן מת, חשיבה באה מזמן מת, לא קרה כלום אם הם משתעממים. אני הרבה פעמים אומר, אחד הדברים שאני אוהב זה לראות את הילדים שלי נמרחים על המדרגות, זה משעמם לי, ישתעממו, לא קרה שום דבר. זמן לעצמכם. הרבה אנשים עובדים מהבית, קודם כל זה מאוד מאוד קשה הרבה פעמים, כי הילדים משחקים ומתרוצצים וכו', אבל בלי קשר אם אתם עובדים וכו', הזמן האישי נעלם עכשיו, וכולם בבית כל הזמן ואי אפשר לצאת, והרגלים של כולנו פתאום הלכו, נורא חשוב, באמת קריטי בעיניי, לשמור זמן לעצמכם. אם אתם צריכים לעבוד, תעשו כמובן, זה די נראה לי טריוויאלי, את זמן העבודה שלכם בחופף לזמני המסך שאתם קובעים עם הילדים, כי זה הזמנים שברור שיש הרבה יותר שקט, אבל תגדירו את זה, אתם חייבים להגדיר את זה, מהו הזמן שלכם. יש הורים שיכולים לעשות משמרות, יש משמרת של הורה אחד ומשמרת של הורה שני, ומתי אני ומתי אתה, סגרו את הדלת, אל תהיו עם דלת פתוחה באיזה משהו, כי אז תמיד יהיו הפרעות. סגרו את הדלת, תשמרו על זמן אישי, זה בריאות נפשית שהיא חובה. אז למרות שלא הרבה אנשים, רק שליש אמרו שיש להם קצת יותר חרדה, אני אגיד שבעיניי לחרדה יש תפקיד מאוד מאוד גדול. החרדה, אני מדבר בכלל של מה שקורה בעולם, אפילו לא באופן אישי שזה, ונורא חשוב לשים עין על שאלת המתח, החוסר ודאות של הילדים. הפרעת קשב והפרעות חרדה, חוץ מזה שהרבה פעמים באות ביחד, הקשב עצמו מאוד מאוד מושפע מחרדה, מאוד מושפע מחרדה, וכשיש חרדה, כל תסמיני הקשב הם פי 2. ולכן צריך מאוד מאוד לשים לב, כן יש להם חרדה, לא. מה הכוונה? קודם כל, תתמקדו בעובדות. תדעו לכם שילדים, מה שהכי מפחיד אותם זה חוסר ודאות, כשהם לא יודעים בדיוק מה קורה. עכשיו, כולנו בחוסר ודאות, אז הם על אחת כמה וכמה. כדאי מאוד מאוד לא לחשוף את הילדים לכל מיני תכנים אפוקליפטיים כאלה, כל הזמן רצים בוואטסאפ, שבדיוק גם גילינו שמטאור הולך להתנגש בכדור הארץ וזה. אנחנו יודעים לנהל את הדברים האלה, לפעמים זה מצחיק אותנו, לפעמים זה מפחיד אותנו וכו'. ילדים הם באמת לא מבינים עד הסוף את מה פה אמיתי ומה לא, וסף החרדה והמתח הוא הרבה הרבה יותר גדול. אז זה דבר ראשון. כתבתי פה למטה דיאטות חדשות, יש הרבה בתים שהטלוויזיה פתוחה 24/7, או שכל הזמן הטלפונים וכולי על חדשות. למה קוראים לזה דיאטות חדשות? כי גם בדיאטה ממשיכים לאכול, זה לא שהם מפסיקים לאכול, אוכלים, אבל פחות ובאופן יותר מסודר. אותו דבר עם החדשות, זה לא באמת נורא קריטי אם יש בארץ 5,876 חולים, או 4,997, או 8,500, זה לא באמת קריטי בכל רגע נתון. זה לא ממש משנה עכשיו אם הוסיפו 30 מכונות הנשמה במדינה, או לא הוסיפו 30 מכונות הנשמה, לא צריך להיות על זה כל הזמן. זה לא טוב גם לנו, אבל עכשיו אני מדבר הרבה גם על הילדים, זה נורא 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 מלחיץ. ואם אתם כבר רואים חדשות, עדיף לא ליד הילדים. זה באמת מעורר חרדה.
אני כן חושב שצריך לשאול את הילדים הרבה פעמים מה שלומם, ואם יש משהו שהם מפחדים מהם וזה, תתחילו אתם בלשאול, ורק אחר כך צריך לתת את העובדות. אני חושב שכשנותנים את העובדות צריך מאוד מאוד להגיד דברים כמו המומחים עכשיו פועלים כדי שהדבר הזה ייגמר כמה שיותר מהר, וברגע שזה ייגמר אנחנו נחזור לשגרה, וזה משהו כזה שמרגיע יותר ככה גם אותנו, ובהתאם גם אותם. אני חושב שיש משמעות מאוד מאוד גדולה לנהל את החרדה שלנו, את הפחדים שלנו מכל מה שקורה, לשמור על שגרה זה כבר מפחית חרדה, להסתכל על הילדים אם יש איזה שהם סימנים של חרדה, אם יש אי שקט, אם קשה להם להירדם, אם הם נראים מתוחים, אם פתאום נהיים תלותיים ולא יכולים להיות לבד וכו' וכו', באים אליכם יותר בלילה וכו'. נורא נורא חשוב, זה מפחית חרדה מספר 1, לשחק ולצחוק. אין מצב שאתם סוגרים יום בלי שצחקתם. זה לא יכול להיות דבר כזה, זה נורא והיום, ואם זה ככה, אז זה אומר שצריך לעשות משהו אקטיבי כדי לשחרר את הדבר הזה. שוב, זה גם, אני שם את זה כחלק מניהול חרדה, אבל באופן כללי זה משהו שמאוד מאוד עוזר לנו. ודבר אחרון, אני חושב שגם ילדים יכולים מאוד מאוד לשמוח מזה שנשמע קצת מוזר, אבל שקורה פה עכשיו דבר גדול, שאנחנו כולנו די אלטרואיסטים, שאנחנו נשארים בבידוד הזה, ושבזכותנו המחלה הזאת תודבר בסופו של דבר, ובזכותנו הקורונה תיעלם, כי אנחנו שומרים על הבידוד, והבידוד זה לא סתם כי מישהו מלמעלה אמר לנו שאי אפשר לצאת, אלא כי אנחנו באופן יזום ואקטיבי בוחרים להישאר בבית כדי לנצח את הקורונה הזאת, וזה נותן תחושה של שליטה לילדים, זו אמירה מאוד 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 חשובה לכולנו, בטח ובטח אם יש ילדים כאלה. והכי חשוב שצריך לזכור שהכל יעבור, ואם עברנו את פרעה, גם את זה נעבור, זה חשוב לפסח, אז בוודאי ובוודאי. זהו, אז אני רוצה להגיד תודה רבה, תכף אני מניח שיהיו שאלות, ואז אני אענה בשמחה רבה. אז תודה רבה דוקטור מעוז, באמת יש המון שאלות, אני אנסה ככה קצת לרכז אותם לפי נושאים. אז יש נושא אחד שמדברים על הנושא של היחסים החברתיים והבין אישיים בין הילדים בבית בתקופה הזאת, שילדים במיוחד עם הפרעות קשב יש נטייה לאימפולסיביות, ואז יש ריבים ובעיות של שליטה, איך לקבוע גבולות לילדים בתקופה הזאת, להתנהגות שהיא לא מקובלת, שהילדים לא מגיבים לאמירות של הורים. מה אתה אומר? אז אני אגיד כמה דברים בהקשר הזה, אני רק אגיד כתזכורת את מה שאמרתי קודם, שבאופן כללי טיפול, לא משנה איזה, התנהגותי, קוגניטיבי וכו', או טיפול תרופתי, צריך לתת מענה גם לדבר הזה. אחת המטרות של טיפול, בטח ובטח טיפול תרופתי, היא הפחתה של אימפולסיביות, ואז יש פחות ריבים ויותר ויסות רגשי וכו'. אבל אם אני זז רגע מהצד הזה של הטיפול, יש בעיניי המון משמעות, אפרופו מסגרות זמנים, גם לקבוע מסגרות זמנים שכל אחד לבד. אם יש להם חדרים נפרדים, אז בוודאי שזה עדיף, לקבוע את זה מראש, שההליכה לחדר לא תהיה רק בגלל שאתם רבים, אז עכשיו שכל אחד ילך לחדר שלו, אלא להפך, הילדים האלה גם הם 24/7 נמצאים ביחד, וזה מאוד מאוד קשה. אז מראש, כמו שאנחנו כתבתי קודם, לשמור זמן לעצמנו, זה לא רק לעצמנו, זה גם להם. כשבתוך היום יוגדר שיש זמנים שכל אחד לבד בעניינים שלו, והמערכת של כל אחד תסתנכרן במרכאות עם המערכת של השני, אז די סביר שהמפגשים ביניהם יהיו קצת פחות טעונים. כי הם כמה שניתן, גם קצת מתגעגעים אחד לשני וכולי, אתם יודעים שילדים נוטים יותר לריב כשקצת עובר זמן ביחד. הם לא מיד רבים, אלא הרבה פעמים ההתחלה היא טובה ומתישהו מישהו מתפוצץ. אז בעיניי כדאי לצפות את הדבר הזה מראש, ומראש בתוך תכנוני הזמנים, לשים זמנים גם להם שהם זמנים לבד, יזומים שהם לבד. זה דבר ראשון. ודבר שני, זה באופן כללי, זה לא רק לימים האלה, אבל אולי ביתר סט, שיהיה איזשהו אינסנטיב, כאילו תמריץ להתנהגות חיובית. והתמריץ הזה, הם צריכים לדעת אותו, ואז אפשר גם להחזיר להם אותו. מה הכוונה להחזיר להם? שכל הזמן מזכירים להם, קבענו שאם לא תריבו, אז 1, 2, 3, 4. אבל לקבוע את זה מראש. כי מה קורה? הרבה פעמים אנשים אומרים, אתם רבים, אז לא יהיה סרט היום בערב.
זה לא צריך להיות, צריך להיות בדיוק הפוך. יום שני הוא יום סרט, נגיד, סתם אני אומר, יום שני הוא יום סרט, אנחנו קובעים את זה, אבל ביום שני בבוקר כבר אפשר לקום ולהגיד, בשביל שיהיה היום סרט, צריך לקרות 1, 2, 3 ו-4, ואז אם הם מתחילים נגיד לריב, להגיד, אתם זוכרים, אמרנו שבשביל שיהיה סרט אתם צריכים פחות לריב, יותר זה, או לעשות מטלות של בית, לא דיברנו על זה בכלל, אתם צריכים 1, 2, 3, 4 ואז יהיה. זאת אומרת, יש איזה תמריץ שקובעים אותו מראש ואפשר להחזיר אותו כל הזמן. זה קצת דברים יותר נגיד התנהגותיים כאלה שאפשר להשתמש בהם. עוד שתי שאלות שאולי קצת פחות קשורות לימים האלה, יותר כלליות. אחת היא, אם אתה רוצה להתייחס רגע לגבי, האם יש בשורות חדשות בטיפולים התרופתיים, שאלה אחת, והשאלה השנייה היא דווקא לכיוון הטיפולים הקוגניטיביים או אימוני קשב, מה אתה ממליץ? אז ככה, אני קודם כל אגיד, טוב, אני אתחיל מהבשורות. אני לא יודע מי שואל את השאלה ומה הבשורות המוכרות לו, אבל צריך להגיד שתמיד יש בשורות חדשות בטיפולים התרופתיים. הבשורות בארץ הן יותר בשורות של, בוא נגיד, אני חושב ב5 שנים האחרונות, לא יצאה תרופה חדשה להפרעת קשב, אבל מה שקורה בארץ זה שלשמחתי הרבה מהתרופות הופכות להיות הרבה יותר נגישות. וזה אולי מאוד מאוד חשוב, שתרופות שהיו בעבר מאוד יקרות, ורק עם מה שנקרא 29ג', שזה מין טופס לאישור מיוחד כזה של משרד הבריאות וכו', כמעט כולם עכשיו נגישות גם כלכלית לאחוז מאוד גדול של האוכלוסייה. אם היו תרופות שפעם היו עולות 550 שקלים לחודש, אז היום הן עולות פחות מחצי. והדברים האלה הם משמעותיים, זאת אומרת, אני חושב שהבשורה היא יותר בנגישות של הדברים מאשר שיש איזו המצאה חדשה, והדבר הזה הוא בעיקר מאפשר לדייק יותר טוב את הטיפול בכל הילדים. ואני גם חושב שעוד דבר שקורה בזמנים האחרונים, שהמידע הזה הולך ונהיה יותר ויותר נגיש גם לרופאים. הרבה רופאים, בגלל שהתרופות היו מאוד יקרות, הם לא היו משתמשים בהם, ואז הם פחות היו מציעים אותם. והיום הם הרבה יותר מציעים אותם, כי זה כבר הרבה יותר זמין. זה תרופות מכל מיני סוגים וכו', שחלקם באמת גם בעלות ביפר הרבה יותר סבירה מאשר פעם. אז זה דבר ראשון. לגבי האימונים הקוגניטיביים, אז תראו, אני צריך להגיד, ופה זו עמדה אישית, כל אחד היה אומר משהו אחר, אז אני רק אומר את עמדתי. זה חלקי, הדבר הזה. זה לא שזה לא עוזר, זה יכול מאוד מאוד לעזור. אחת הבעיות באימונים הקוגניטיביים, שהרבה פעמים כשהאימונים הופכים להיות קשים, כי אימונים הרי הם גדלים בדרגת הקושי שלהם, אז כשהם הופכים להיות קשים, אז לילד עם הפרעת קשב הם קשים, וכמו שאתם זוכרים, אחד הקריטריונים של הפרעת קשב זה הימנעות, ואז הם מתחילים להימנע. ולכן הרבה פעמים יש איזה שלב שבו האימון, במרכאות אני אומר, נתקע. אני חושב שכתוספת לטיפול, אימון קוגניטיבי זה נהדר באמת באמת. כמו טיפול התנהגותי אגב, היכולת לבסט וכו'. זה שני דברים שהם נהדרים כתוספת ממש. בהרבה מהמקרים הם לא יכולים להיות טיפול יחידני לדבר, הם טיפול מעולה במקרים שהם קצת יותר קלים, קצת יותר פשוטים, שהילד, שיש לו גם לילד מוטיבציה ככה לקחת חלק באימונים האלה וכו'. אז שוב, זה עמדה אישית בגלל. טוב, אז אני רוצה להודות לך על ההרצאה מצוינת. אתה התייחסת גם למצב בכלל, גם לגבי המבוגרים בתקופה הזאת, החשיבות של איזושהי שמירה של המשכיות, של סדר יום, ותחושת שליטה ולא חוסר אונים. אלה דברים שאני חושב שהם מאוד חשובים בתקופה הזאת, גם להורים וגם לילדים, ואנחנו כולנו מקווים שהתקופה הזאת, גם אם תעבור יותר מהר או יותר לאט, שתהיה בסופו של דבר, יהיה בה איזשהו משהו מיטיב, וזה משהו שנלמד ממנו, ואולי יצא מזה גם איזשהו משהו טוב. הלוואי. אז תודה רבה, אני מודה מאוד לכל תודה רבה, ובאמת בריאות טובה לכולם וחג שמח. חג שמח, תודה רבה, וערב טוב לכולכם שהצטרפתם אלינו, ונתראה בוובינרים הבאים. תודה רבה. ביי ביי.